קרפנטר לדייט או ליציאה עם חברות, ואני מקווה שתהנו מהסרטון. כל המוצרים בהם השתמשתי הולכים להיות רשומים למטה. אני בעיקרון, כל מה שעשיתי זה לקחתי דוגמה של התמונה של האלבום של סברינה קרפנטר והסתכלתי עליה, קצת ראיתי איך היא התאפרה וניסיתי ליצור לוק דומה גם בצבעים של הבגדים שלבשתי אחר כך. בואו נתחיל בסרטון. So you can go back, please enjoy your party, I'll be here.
רציתי לעשות לוק בהשראת סברינה קרפנטר, שמתי עקבים כי אתם יודעים זה יציאה עם חברות או דייט, משהו כזה. שמלה חומה כי מה שהיא לבשה בקאבר של האלבום שלה הוא משהו חום נוצץ כזה, אז אם אתם משיגים משהו חום נוצץ זה הרבה יותר טוב. וכמובן אתם מוזמנים להוסיף צ'וקר, אבל הקטע בשמלה הזאת שכבר יש לה סוג של צ'וקר משל עצמה. וזה הלוק הגמור. וככה אפשר לגמרי ללכת לדייט. היי אלכס, מה קורה? אני מקווה שנהניתם מהסרטון, ואם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים כאלה שאני מנסה לחכות מפורסמים או עושה כל מיני לוקים בהשראתם, תכתבו לי בתגובות ותיתנו לו לייק לסרטון הזה. אני אראה אתכם אחר כך, ביי!